רמקולים מלכותיים, כבר סקרתי לכם את רוב הדגמים המובילים בסין, בליצוולף, אניוזיק, טרונסמארט, ועכשיו אנחנו נסתכל על הדגמים המובילים באמזון, הבסטסלר של אמזון, ונראה מה הם שווים, כולם במחירים דומים, אבל מגיעים עם שליח עד הבית, ואחריות מצוינת, מתחילים. דוס טאץ', הרמקולים הנמכרים ביותר באמזון כבר כמעט שנתיים, אלפי ביקורות חיוביות, ציון מאוד גבוה, 4.4 מתוך 5 אם אני זוכר נכון. הזמנתי אותו לפני כשבועיים שלושה, הגיע עם שליח, עליו סביבות $40, כרגע הוא בסביבות $35 במבצע בזוזו דילס, מאוד מפתה. בואו נראה אם הוא שווה את המחיר. בפנים יש לנו קצת ניירת, אריזה מאוד בסיסית. יש לנו כאן בפנים נרתיק דמוי אור כזה, כבל אוקס וכבל טעינה. מזכיר קצת את הקופסאות של QCY, לא נראה מותג ממש. ובואו נראה מה יש בפנים. הרמקול עצמו, יש לנו כאן קצת הוראות. כל הלמעלה הוא משטח מגע. מאחור כפתור הפעלה, אוזניות. חיבור לכרטיס זיכרון וחיבור טעינה. בצד לוגו, מקדימה לוגו קטן וזה הכל. הרמקול כיווני, הוא לא 360, זאת אומרת הסאונד יוצא בעיקר מקדימה. בואו נדליק אותו ונשמע. אפשר לומר שהווליום כאן מאוד חזק. אוקיי. כאן זה בעצם משטח הווליום. שליטה עובדת גם ביוטיוב. שלום, רציתי לעניין אותך ברמקול אלחוטי. תודה, קניתי. אז מסקנות חברים, סך הכל רמקול נחמד, תמורה טובה למחיר, הוא כאן 12 וואט, נשמע הרבה יותר מזה, מבחינת ווליום אפשר לומר מעולה. מבחינת איכות הסאונד, הדעות יהיו חלוקות כאן, יש שאומרו שמיליארד סינים לא טועים, נראה לי שמיליוני אמריקאים כן טועים קצת,
הסאונד כאן לא זוכה לטעמי לפרסים, בטח לא מצדיק את ההייפ המטורף שיש סביב הרמקול הזה. הוא סך הכל רמקול טוב, לא הייתי אומר שלא, אבל שמעתי יותר טובים, גם חברינו הסינים שאומנם רחוקים להיות מושלמים, לטעמי נותנים קצת יותר בס, קצת יותר עומק. כאן זה רמקול שהוא טוב מאוד מהבחינה של שהטרבל, שהמיד קצת יותר נקי, אז מי שאוהב ככה מוזיקה ברקע, רדיו וכולי, זה אני מניח יישמע לו יותר טוב. משאר המתחרים שלנו כמו הטרונסמרט וכולי, אבל לטעמי משהו כמו ה-T2, המומלץ הרשמי שלנו, נותן תמורה טובה יותר למחיר. אבל כמובן יש כאן את היתרון של גם רמקול מאוד חזק מבחינת ווליום, גם מגיע עם אמזון, מהר מאוד, עם החיות של אמזון, עם סוללה טובה, עם שליטה קלה, אז יש לו את היתרונות שלו. ובואו נמשיך לרמקול הבא, תודה שצפיתם.